וברוכים הבאים לפטריוטים, אנחנו הפטריוטים מ-9 עד 10, תודה שבאתם, זה לא מובן מאליו בינינו, ותראו מי התקבצו, באו במיוחד בשבילכם, גיל ברינגר! חברים, כפיים, גיל, מה קורה, מה נשמע, מה העניינים, איך אתה? המצב לא פשוט, ואני מעריך מאוד את זה שהזמנת. תודה לך. תודה, נמשיך לדבר בהמשך הערב. תודה רבה, ונמצאת לידו אופרה לקס! מה קורה, אופרה? בסדר, בסדר. את מלודג' אמרת, נכון? נכון, נכון, כן. מה קורה בלודג'? אנחנו בין כתומים לאדומים, משתדלים להחזיק מעמד. כן, המצב לא משהו? ילדה בבידוד, אבל שלילית לקורונה, אז אנחנו... יישר כוח, טוב, בסדר. משיכים קדימה. ברוכים תהיו, ברוכים תהיו. בהופעה הראשונה כאן בפטריוטים, בכורה, בכורה, דוב אייכלר. כשאתם רואים, הוא התיישב על כיסא החרדי, זהו, ועם הכיפה השחורה והג'קט וכל הדברים האלה. עוד פעם פה, לא, הכל חרדי. הלוק של חרדי, בטח, עכשיו תשמע, מי שבא לפה בפעם ראשונה, בדרך כלל מספר את קורות חייו עד הרגע הזה שהוא התיישב פה. וואו. אז מה בעצם אתה, כאילו, מי אתה, מה אתה, איך? אני עובד בכאן מורשת, בתאגיד השידור הישראלי, יש לי שם תוכנית יומית, מי שרוצה יכול לבוא להזמין, הנה, אני לוקח ממך לקוחות אלינו, בבקשה. ואני מעריך את זה שאתם משדרים מירושלים, איזה כיף, קרוב לבית. אתה ירושלמי? כן. כן, יש לך גם זכויות אבות, אתה נכון? יש לי הרבה זכויות, זכויות אהבות ביניהן, כן. כן, אוקיי, אתה... יש לי גם הרבה חובות, אפשר לומר. בסדר, אוקיי. טוב, אבל אתה רוצה שנגיד מי אבא שלך? לא נגיד מי אבא שלך, מה זה? נעזוב את זה, נעזוב את זה. אייכלר זה מספיק. אבל הוא יעקב אחרי השידור, לא? יעקב אחרי השידור כאן, אבל לא. אוקיי, טוב, בפינת השמאלני המוכה והמוכה נמצא איתנו איש המאחזים, יריב אופנהיימר. מה קורה, ערב טוב, מה העניינים, איך הבית ספר של החופש הגדול? זה מושג לדעתי שכולנו... הילדים לא בבית ספר לדעתי. לדעתי, אבל זה מושג לאומי הפך להיות. אנחנו כולנו בבית ספר של החופש הגדול בשנה הזאת. בבית ספר של החיים נראה. ממש. הפקולטה להנדסת התודעה, אתה לא? בברנצ'ה, כן. זה אבא גלון. כולנו בוגרי מערכת הבריאות. אוקיי. טוב, רבותיי, אם זה בסדר מבחינתכם, ואם זה בסדר מבחינתכם, יאללה, בואו נתחיל, מה יכול להיות? פרופסור גבי ברבש מונה היום לממונה על משבר הקורונה. ברבש שימש בעבר כמנהל בית החולים איכילוב ומנכ"ל משרד הבריאות, ובחודשים האחרונים הופיע הרבה בערוצי התקשורת כפרשן לענייני הקורונה. במערכת הפוליטית ברחו על מינויו של ברבש, למרות שעדיין לא ברור באיזה סמכויות הוא יחזיק. טוב, אני מבין שזה עוד לא סגור לגמרי, ששם יהיה... תחת סמכות של שר הבריאות, ראש הממשלה, למי הוא ידווח, למי הוא יעשה, מי זה... חבר'ה, תסגרו כבר, תסגרו כבר. מה קורה? גיל ברינגר, דבר אלינו. טוב, אני רוצה לחזות פה את העתיד, הוא ייכשל. יהרגו אותו. יהרגו אותו, אבל לא, אבל זה ייכשל עוד הרבה לפני כן. אני שמעתי היום את מנכ"ל הבריאות בתוכנית רדיו בבוקר. מנכ"ל משרד הבריאות. מנכ"ל משרד הבריאות מסביר מה בדיוק יהיה התפקיד שלו, הוא תאר לתאם בין המערך של הבדיקות פה, מפופציק לשמופציק. בקיצור, כבר מקטינים אותו, הופכים אותו לאיזושהי פונקציה מאוד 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 ספציפית בתוך הבריאות. כשדיברו על מפקד הקורונה, דיברו על מישהו עם איזושהי הסתכלות קצת יותר רחבה, אז לקחו מישהו מתוך הזווית של הבריאות, מקטינים אותו, אני חושב שהוא בעצמו אגב תופס את התפקיד שלו כתפקיד שמגיע מתוך הזווית של הבריאות, לא לילד הזה פיללנו, זה היה צריך להיות משהו הרבה יותר גדול, ועכשיו זה הולך להיות משהו מאוד קטן, שיהיה לו סיכוי להצליח. מה שיפה זה שעוד לפני שהוא התחיל, כבר התחילו הלכלוכים עליו, שהוא עושה פרוטקציות, והוא זה, והוא היה באיכילוב, וכל כבר ההכפשות כבר התחילו. הוא היה בווקסנר? זאת אומרת, בווקסנר. הוא מר נפש וגלמוד יגמור את התפקיד הזה. תראו, מי שרוצה את המינוי שלו זה נתניהו. שזה יאמר דווקא לזכותו של נתניהו, שהוא בוחר פה בן אדם עם פרופיל ציבורי חזק, שאם יתעללו בו, יש לו יכולת לדבר לציבור, עם יכולות וגם יכולות ציבוריות, תקשורתיות, גם זה חשוב. אני חושב שאובייקטיבית, טוב שממנים אותו וצריכים לתת לו כמה שיותר סמכויות, בין היתר מהטעם הפשוט שיש אמון ציבורי בבן אדם הזה. בניגוד לשאר השחקנים שעבד האמון, בר סימן טוב שהיה קודם, היה אמון ציבורי כלפיו, אפשר לאהוב, אפשר לא, אבל היה תחושה שיש שם מישהו רציני. עכשיו יש תחושה שזה לא רציני, אדלשטיין זה מרגיש שהוא מנהל את זה בצורה מאוד מאוד נישתית, פוליטית. רוצים פה דמות לא פוליטית שיכולה להרגיע קצת את הציבור. השאלה אם באמת זה יקרה. השאלה אם הוא יקבל סמכויות, והשאלה אם נתניהו בסוף לא יגיד, רגע, יש פה הצלחות והוא מאפיל עליי וצריך קצת לקצץ אותו. Okay. בסוף מי שטוב בזה יותר מכולם הוא נתניהו. התשובה היא כמובן שנתניהו יפקד על הכל, נתניהו
חיפש פרזנטור ובעיקר להתחמק מבני גנץ. גנץ לוטש עיניים כבר הרבה מאוד זמן על התפקיד הזה, לפקד על הקורונה. במסגרת זה למשרד הביטחון. במשרד הביטחון, זה כל המאבק, ונתניהו לא רוצה את זה, ולכן הוא מינה את ברבש, הוא הציב פרזנטור שיציג את כל מה שנתניהו רוצה בצורה תקשורתית, כמו שהוא אומר, כמו שרק ברבש יודע, הוא עשה את זה יפה מאוד חצי שנה, נתניהו מקווה שיעשה בשבילו את העבודה בחצי שנה הקרובה. אני חושבת שמעבר להכל, חוץ מסמכויות, צריך להיות פה כל אחד. מה שיש לנו כאן זה הממשלה אומרת משהו, הכנסת אומרת משהו, זה אומר משהו, זה אומר משהו. באמת, כאילו, בקבוצת וואטסאפ של החברים והחברות זה מותר את זה, תגידו מותר, אף אחד לא יודע מה מותר, מה עשו. צריך כל אחד, ברור, שפעם ביום ייתן מידע כמה חולים יש. אנחנו בעלייה, אנחנו בירידה, אנחנו בקשים, אנחנו זה. אז פרזנטור שיודע לדבר עם הציבור והתקשורת זה מאוד מאוד חשוב. השאלה אם ממנים אותו בשביל ללכת לסגר, כי האיש מתבטא באופן כללי יחסית שהוא מאמין בסגר. אף אחד לא יתן לו להטיל סגר. אני לא חושב שבאמת יודעים. שמעתי היום גם את דפנה ליאל טוענת שזה בעצם איזה מהלך שאמור להכשיר את הלבבות בישראל לשני סגרים של שבועיים, שהם יהיו ארוכים ומלאים. אנחנו לא באמת יכולים לדעת, אנחנו גם לא יודעים מה יקרה מבחינת החורף וכל הדברים האלו. לא, באמת שזה בן אדם שאנחנו כבר שמענו אותו עשרות שעות, זאת אומרת, הציבור שמע אותו, הוא מסתכל על זה רק מהזווית של הבריאות. הוא לא מסתכל על הכלכלה, הוא לא מסתכל על שום דבר אחר, הוא מסתכל על זה מהזווית של הבריאות. שמענו את זה ערב ערב. אני לא בטוח שבסוף הסגר הקודם הוא היה זה שזירז לצאת מהסגר, הוא כן רואה את התמונה הרחבה. זה לא שהוא יהיה לו, לא תהיה לו את הסמכות. שוב, מי שיחליט ומי שתמיד מחליט הוא נתניהו. הוא רוצה מציג, הוא רוצה שחקן שיציג את זה לציבור, והוא מצא אחד. הבלבול נובע מהרבה אי-דיוק בדיווחים. הבלבול נובע ממאבקים שמתפתחים לאחר מכן גם בממשלה וגם בכנסת. ואני רוצה לומר בצורה הכי פשוטה. ההתנהגות של, למשל, בדיונים בוועדת הקורונה, בסופו של דבר, תביא אותנו בעל כורחנו לסגר מלא במדינה. טוב, עכשיו אפשר לראות את זה משני צדדים. אחד, אפשר לראות את הטלוויזיות ולהתפוצץ כאילו איך הכל רע, והכל פרסה ובלגן, ותכף אופנהיימר יגיד כמה הכל כושל ורע. זה לי ספוילר. כמצעד, עוד לא ראיתי שמאלני אחד מרוצה. כשתראו לי שמאלני אחד מרוצה, תפנו אותו אליי. כולם חמוצים, זה היה כמה הכל רע והכל לא טוב והכל זה. מצד שני, תשמעו, בואנה, יש פה מגפה, יש פה משבר כלכלי, והם רבים לי הקץ עם ההוא, וההוא עם ההיא, וההיא לא מקבלת את ההחלטות של הזה, והזה לא מקבל את הזה, ולא מנים פרויקטור, גם את זה צריך להגיד. לא, וכששר הבריאות עומד במסיבת עיתונאים, זה כאילו, הוא אשם, הוא אשם, הוא לקח לי, אתה שר הבריאות, ריבונו של עולם, בוא תבנה מערכת. שעוד פעם, מיידעת את האזרחים. לא יכול להיות שהיום, כל היום אנשים דיברו, רגע, יש עלייה, יש ירידה. כמו שאמרתי קודם, חולים קשים, אף אחד לא יודע. אמורים להיות מספרים. מישהו אמור למנות את זה. אנחנו מדברים פה מקצועית, בסוף זה עניין פוליטי. אתה אומר, כולם, אתה לא מכיר שמאלנים שמרוצים, אני לא מכיר אנשי ימין שמרוצים. אני מניח שיש פה כמה אנשים שלא הצביעו לבני גנץ, אולי אפילו לנתניהו כאן באולפן. אם יש פה מישהו שחושב שנתניהו מנהל את המשבר הזה בצורה ראויה, שיגיד את זה. אני לא שומע את זה כמעט בכלל. גם חסידיו של נתניהו לא מרוצים, זה אחד. ושתיים, אני רוצה להעביר אותנו לזירה הפוליטית. יש עכשיו סימן שאלה לגבי התקציב. כי יש כיפופי ידיים, והיום כחול לבן הבריקו עם זה שהם אומרים שאם התקציב הדושנתי לא עובר, בעצם הכוח צריך לעבור אליהם. למה נתניהו מתעכב עם זה? זה בדיוק הסיפור של המסעדות עם ההחלטה על התקציב. כי הוא לא רוצה תקציב דושנתי, הוא רוצה תקציב חד שנתי. זה לא תקציב דושנתי, הרי זה שנה ושלושה חודשים. לא, אבל למה הוא לא מחליט? למה הוא לא אומר, אוקיי, הולכים ל-X, הולכים ל-Y? זה אותו דבר עם המסעדות, זה אותו דבר עם כל הדברים האחרים, עם המענקים. הכל פוליטיקה. לא מעניין את הציבור, הציבור לא מעניין את הנבחרים, וגם לא את נתניהו, רק ההישרדות האישית. טוב, האמת שלא נראה לי שיש קשר בין זה לבין הפוליטיקה המסוימת הזו. נתניהו קיבל החלטה, הוא קיבל החלטה לסגור, הוא רצה לסגור את הבריכות, הוא רצה לסגור את חדרי הכושר, הוא רצה לסגור את המסעדות, והדיון פה הוא אחר לחלוטין, הדיון פה הוא מה המקום של הכנסת. ופה כאילו מבזיקה חברת הכנסת יפעת שאשא ביטון, ואומרת, אני רוצה לבדוק ואני רוצה לקבל החלטות על בסיס מידע. היום הייתה יציאה מאוד לא מוצלחת של השר אדלשטיין, שאמר, כל ההתנהלות הזאת של תביאו לי מידע, תביאו לי נתונים,
מה זה הדבר הזה? למה לא להביא מידע ולמה לא לקבל החלטות על בסיס נתונים? זה בדיוק מה שהכנסת אמורה לעשות. עכשיו, אם אנחנו ניקח ברצינות את הממשלה, הממשלה כבר חזרה בה מהרצון לסגור את המסעדות, חזרה בה מהרצון לסגור את החופים ואת הברכות. אז זאת אומרת שגם היא הבינה שהייתה בעיה בהתנהלות שלה. נתניהו לא עושה פוליטיקה מהקורונה, חד משמעית, אי אפשר לומר את זה. הוא כן החליט לא להיות מואשם בפלילים, או בוועדת חקירה בעתיד, הוא עושה פליליזציה מהקורונה, הכל הוא רואה מהזווית הזאת של מה יאשימו אותי עוד שנה, שנה וחצי, אני סוגר עכשיו הכל, ישמיעו שאמרתי שצריך לסגור הכל. זה מה שהוא עושה, הוא מגן על עצמו, הכל כיסויים שהוא מכין לעצמו, אדלשטיין מכין לעצמו כיסויים, אני יכול להבין אותם, הציבור פחות מתחזר. דרך אגב, אני רוצה מילה אחת לזכותו של נתניהו, אמרת שאנחנו לא מרוצים... תחתוך אותו, תחתוך, שלא ישמעו אותי. באזר עכשיו. המענק לכל אזרח. הדבר הנכון היה לתת מענק לכל אזרח ולרוץ קדימה. תראה עכשיו הם תקעו את זה כחול לבן. זה נכון, וכחול לבן עשו פה טעות, טעות שפוגעת קודם כל במי שצריך את הכסף, כי זה ייקח זמן. את הדרך להתכזז עם אותה שכבה מעצבנת, אבל לא גדולה מדי, של אנשים שיקבלו, אפשר לעשות במיסוי פרוגרסיבי. כל ההתפתלויות וכל הגימיקים האלה הרסו את המענק, וגם חולשתו של נתניהו ניכרת במהלך הזה. מה שהכי מעצבן בקבוצה הזאת, שאני לא שם. בסדר, אז תקבל את הכסף לפחות. טוב, רבותיי, יוצאים לי הפסקת פרסומות קצרה, אחרי זה נהיה בהפגנות. יש היום הפגנת הענק, הפגנת המיליונים, הפגנת ה-30 ארגונים, הפגנה ענקית מול בלפור, מול הכנסת, שהגיעו כמה מאות. תהיו איתנו. שלום, תודה שחזרתם אלינו, אנחנו הפטריוטים מ-9 עד 10. בואו נמשיך. טוב, הבטיחו הפגנת ענק. מדינה במחאה. מדינה במחאה. מדינה במחאה. ועכשיו הגיעו כאן מאות אלף איש. חדשות משדרות. אוקיי, 1,500. יש נקודת שידור, חמה. מהדורות החדשות. הנה, זה עכשיו חי, זה חי הדבר הזה. לא יודע, לא, זה לא חי. הם עכשיו בכנסת כבר, הם עברו בכנסת. בסדר. זה כיכר פריז, זה כיכר. בוא, למד סנגוריה, למד. אני למד סנגוריה. תשמע, קודם כל אני עברתי ליד הפגנות הענק, ליד הבית של אהוד ברק כבר השבוע, והייתי שם כמעט מניין. אז בוא לא נעשה תחרות מי מסקר פה. עברתי עם הילד. בוא לא נעשה תחרות מי מסקר פה הפגנות ובכמה הוא מסקר. ואכן, זו לא הפגנות גדולות מאוד היום. בשבוע שעבר היו הפגנות מדהימות, ענקיות, ואני אומר לך... מה ענקיות? גם אחרי הרבה 5,000 איש. אני אחרי השידור הלכתי, זה כבר היה בגרבג' 2 במרכאות, והיו שם אלפים. וצריך לזכור, כל בן אדם בקורונה שבא להפגין, תחשוב על עוד 10 שהיו באים בתקופה רגילה להפגין, והם לא באים כי הם מפחדים, זה אחד. ושתיים, המסה הגדולה של השבועות האחרונים, אי אפשר להתעלם ממנה. הרבה אנשים, למרות הקורונה, יוצאים להפגין מסיבות כאלו ואחרות, לא כולם חושבים אותו הדבר. הייתה גם אלימות מאוד מרשימה, כן. תראה לי פצועים, חוץ מבלש אחד, ונדבר על הסרטון של הבלש. ושלשות מנופצות. לא, לא, פצועים אני רוצה. פצועים ושמשה אחת מנופצת. זאת אלימות, וואה. אצלנו בעיתון בשבע, תוכל לקרוא בסוף השבוע, על שוטר שמחכה לניתוח שלו ברגל. מכיר אותו, הבלש הזה. בעקבות... דבר על הבלש הזה. לא, הסתירו אותו, חיפו על זה, לא היו הפגנות. הפגנות מאוד מאוד רגועות, אנחנו יודעים איך זה היה נראה, אם זה היה הפגנת ימין, איך זה היה מדווח. טוב, אני קצת בניגוד עניינים, אסור לי לדבר בנושא, מכיוון שאני גר 2 דקות משם, והם חוסמים לי את הבית בכל יום. עשית גילוי, באים הרבה אנשים? לא, באים מעט אנשים, אבל הם עושים הרבה רעש. אוקיי. וגם מדביקים הרבה מאוד את החבר ברחוב, אז פחות נעים איתם. מה, הם מדביקים? הם מדביקים, כן. בקורונה. מה, בקורונה? בהתלהבות של ההפגנה, התכוונת, לא? אין שם הרבה התלהבות, אגב. אתה מאשים את היהודים בהפגנה בקורונה? הם שוב מרעילים את הבארות. אולי מכינים את זה, שכחו מה זה להיות יהודים, זה כבר לא בעיה. יכול להיות, אגב, בכל מקרה זו בעיה, אני חושב, לעשות הפגנות מהסוג הזה כל יום, ערב-ערב. עכשיו ברצינות, קצת מיותר, אני ראיתי את הדיבור הזה עם אלי אבידר ורז נזרי על זכות ההפגנה, הייתי קצת מצמצם את זה, זה עושה המון רעש בירושלים, לא נראה לי שיש הרבה טעם בדבר הזה, הבנתי, ביום הראשון, השני, השלישי, הרביעי, הבנתי. דמוקרטים בצורה כל כך נעימה. אני מריב, זה שם שינוי. אני מוכרח למנוחת השכנים. אני מריב, דמוקרטיה למנוחת השכנים, הבנתי. אגב, אתה גם בעד זכות ההפגנה בהר הבית? אני בהר הבית? כן, בהר הבית. סליחה.
נכון? הר הבית זה מקום קדוש? נכון, גם בתוך בית כנסת אני לא חושב שצריך לעשות הפגנות, אני חדש לך. אגב, ולכן רק לערבים... גם בכותל המערבי אני נגד הפגנות. אני מבין שלכן רק לערבים מותר להיות שם, בגלל שזה מקום קדוש. זה כבר החלטה, אתה יודע, של הממשלה. הערבים לא מגיעים, הם מוכנים. אני חושב שלומר על הפגנות זה קצת מיותר, זה בוא, אתה לא יכול לקבוע לבן אדם שבא להפגין. אבל אמרתי, אני בניגוד עניינים, אמרתי. כן, לא, אתה לא רק בניגוד עניינים בגלל המגורים שם, נראה לי שיש עוד ניגוד עניינים. בן אדם שבא להפגין, הוא כואב לו משהו, הוא רוצה להביע את מחאתו. אני לא מדבר על אלימות, אני מדבר מהזווית שלי. כשאני רואה את המפגינים בשכונות החרדיות, כשסוגרים אותם, אתה לא יכול להגיד להם, זה מיותר, זה זה. הסירו את הסגרים, הם הפסיקו להפגין. היו סגרים בכל השכונות החרדיות. למה אתה מחייך? אני רואה. בכל השכונות החרדיות... אבל מה הפגינו? למה הפגינו על הסגרים? כאילו, בן אדם הוא סגיר, כי רוצים לפגוע בחרדים? חד משמעית, כן. כי הם רוצים להעניש אותם על זה שהם חושדים שיש שם, שלא נבדקים שם מספיק. הם אמרו את זה בתדרוך לעיתונאים, גורמים, במערכת הבריאות ובמועצה לביטחון. לאומי, אתם יודעים כמה לא נבדקים שם? יש לכם מושג, אנחנו זה, תתחילו להיבדק, תתחילו לשקף איתנו פעולה. אגב, אנחנו רואים איזה תמונה עכשיו מההפגנה, עכשיו ביבי היה היטלר, עכשיו הוא אסד. אני רוצה... שאלו אותה אם זה אסד האב או הבן, אז היא אמרה שניהם. אני רוצה להוסיף משהו. בתוך ההפגנות האלה נמצאים חבר'ה שהם עצמאים, שבאמת מגיעים ממצוקה כלכלית. חבר'ה העצמאים, אל תגיעו לשם, משתמשים בכם כמכשיר פוליטי, ואתם הופכים את ההפגנה להפגנת המון. אם לא הייתם שם, היו 1,000 ולא 1,500. סתם, אתם רוצים... אבל אולי יש גם עצמאים שחושבים שמי שמנהל את המשבר הזה, מנהל את זה לא טוב, ואולי הם גם חושבים שהוא מושחת, והם גם עצמאים. אבל איך תסחפו את העם עם הקריים מיניסטר הזה? איך תסחפו? איזה טעות? קודם כל, בינתיים זה סוחף הרבה יותר ממחאות אחרות שראיתי פה. איזה סוחף? בלביש. יותר מהמונה ויותר מהאולפנה. זה סוחף הרבה יותר. מהמונה והאולפנה? על מה אתה מדבר? היו אימונים באלימות? בסוף לציבור יש קשר בין ההתנהלות של הקורונה האיומה לבין כתבי האישום. גם מבחינת הקשב של ראש הממשלה וגם מבחינת האינטרסים והאמון הציבור. ככה לא תנצחו, תמשיכו. אני רק הערה. אז תעודד אותנו, אתה חושב שזה... איך אתה מנהל המונה זה נכס שלפי הבנתי, לפי מה שהיא אמרה, זה טיפול של בעלה שהוא איש עסקים. זה לא הנכס שהם גרים בו, זה לא דירה שהם גרים בה. עכשיו, הם גרים במקום אחר, והם גרים במושב חירות, הנכס הזה הוא בראש העין. הוא איש עסקים. עכשיו, אני לא זה שבודק את זה. אבל זאת מה שהבנתי, וזה מה שנאמר לי, ולכן עושים דברים בפרופורציה. אם רוצים לבדוק, וצריך לבדוק, כל דבר שיבדקו. אני אמרתי, אני חסיד של בדיקה, אבל לא להטיל רפש בבני אדם. אין פה רזי ברקאי, אז כל הדיבור הזה על זה שאין פולו-אפים וזה... נא להסיר מסדר היום בבקשה. לא, צריך למלא רזי. כל הכבוד לרזי, שאלה על זה שהאחראית על האכיפה הכלכלית במדינת ישראל, כן, פיצלה דירה בניגוד לחוק. לא, זה לא אי, זה לא אי, זה בעלה. רגע, אז מזכיר לי אגב, שאצל ויינשטיין הייתה עוזרת בית, היא נקטה רק את החצי של הבית של אשתו. גם אצל ברק. את החצי בית שלו היא לא נקטה. גם אצל ברק, גם אהוד ברק. כן, היה עוד כמה מנהיגים כאלה. אני לא מבינה, אין לכם חלוקה בבית פס, כאילו. אז פה זה במקרה הגבר שעושה את הבעיה, זה מדהים הדבר הזה. האמת שזה מדהים, כי אתה השכן שלהם. וזה מדהים שגם היום יש בתים שבהם מאשימים את הגברת, וסוגרים איתה עסקת טיעון, ובעלה לא יודע שום דבר, למרות שהיא גר באותו בית. לא, אבל תקשיב, היא אומרת שהיא לא קשורה לדירה, ואז מתברר שהיא חתומה עליה. אני אגיד לך. בוא. אני אגיד לך. מה שנקרא, בוא. הסיפור הזה הוא סיפור לא נעים, והוא סיפור רע. מה זה לא נעים? סיפור אולי גילי. יש שתי שאלות. גם הסיפורים עם ביבי לא נעים. לא, האם הסיפור הזה, יש לו איזשהו קשר, מערער באיזושהי מידה את האשמות כלפי נתניהו, מותר לדבר עליו? מותר לדבר בהחלט. דבר שני, אני אומר לכם בוודאות. רגע, אז למה... תחטטו אצל כל בן אדם בחיים, תמצאו מקום אחד שבו הוא עשה משהו לא בסדר. לא יכול להיות. אני מבטיח לכם שיכול להיות... זה מה שימין אומר כל היום. לא, אבל יש הבדל בין ראש ממשלה שוקח שוחד לבין פיצול דירות עם כל הכבוד. ואני אומר לכם יותר מזה שאני יודע... מה שקשור לנתניהו עכשיו? ראש צוות השופטים של המשפט של ביבי, אני יודע, הוא עבר פעם בירוק מהבהב ברמזור. אוקיי, דוב. נא לטפל. בבקשה. אני חושב שאם גיא פלג הוריד משידור מאזין שביקש להתייחס לעבירות... יש לנו את גיא פלג אגב שהוריד מאזין, אז ב-103 מאזין אמר לו שהיא עשתה עבירה פלילית, הוא אמר זה לא עבירה פלילית ואני לא אתן להכפיש פה אף אחד, הוריד אותו מהשידור. אני חושב שאנחנו ואתה בעיקר צריך ללמוד מזה, שכן אם יש מאזין שלא לרוחך, הולך לשרת פה נרטיב שאתה לא מאמין בו,
תוריד אותו, כמו שהם עושים. עיתונות במיטבה. ככה הם עושים, עיתונות. זה פגיעה בקודשי ישראל, מה שקרה כאן. אגב, אמרת, דיברת קודם על הפולו-אפ, כן, בוא נזכיר שאתמול יעל דן בגלי צהל מעלה את קלמן ליבסקינד על הסדרת כתבות שלו, ותחקירים מאוד משמעותיים, ועל אורי שוהם. ואז היא שואלת אותו, תגיד, אולי אתה כותב מהפוזיציה? ומזל שזה קלמן, כי הוא לא התבלבל ואמר לה, את את רביב דרוקר שאלת פעם, אם אתה כותב מהפוזיציה? ומה היא ענתה לו? אז היא ענתה לו? לא. לא, אז היא תקנה בציוץ והיא אמרה, אני אמרתי לקלמן, ותגיד את כל האמת, אמרתי, אתה לא רוצה את השאלות שאני שאלתי את רביב דרוקר. נו, באמת. זה מה שהיא טענה. אני בטוחה שהוא שיקשק. בטוחה שהוא שיקשק. אני מזכיר לכם שרביב דרוקר מירר את חייהם של אנשי שמאל רבים, ציפי לבני. גם קלמן את של נתניהו, בסדר. וגם עמית סגל, וכולנו נהדרים. אבל לכם אני אומר, חברי הכנסת והשרים החרדים, יש אופציה הרבה יותר מידתית כדי לפחות לשים סוף לכישלון המעדד ולאפליה של הציבור שאותו אתם אמורים לייצר. אני אעלה כאן בעוד יומיים ביום רביעי הצעה להקמת ועדת חקירה פרלמנטרית לבדיקת אפליית הציבור החרדי סביב משבר הקורונה. אתם חייבים להצביע בעד ההצעה הזאת. אתם חייבים לתבוע מראש הממשלה ומהקואליציה כולה להצביע בעד ההצעה הזאת, להקים את ועדת החקירה הזו. אז גם אם תישארו בקואליציה, לפחות תדעו שהיא עושה כל מה שהיא יכולה כדי שהאפליה נגד הציבור שלכם תיפסק. זה מעורר... אוקיי, טוב. קודם כל, בצלאל נותן עבודה, שזה יפה. אני חושב שאני צריך לרשום פטנט על הדבר הזה. כל פעם הולך לציבור ו... הוא בטריל אותם שזה דבר נהדר. זה עבודה פרלמנטרית מצוינת. טוב, בואו נתחיל איתך. סמוטריץ' כבר הרבה מאוד זמן, הוא מחפש בית. הוא איבד את הבית שלו בימין. הוא הרבה מאוד זמן, כבר 3 מערכות בחירות, מנסה לקחת אל עצמו מצביעים מהמגזר החרדי, וזה לגיטימי וזה בסדר, והוא עושה עבודה מעולה. אבל אין חרדי אחד, ובדקו את זה, שהצביע לאיחוד הלאומי של סמוטריץ' ב3 מערכות בחירות, למרות אין ספור טריקים, אין ספור כאלו... זה טיפה מטריקים בחירות חשאיות, ואתה אומר על הגדה משהו... רגע, סמוטריץ' לא רוצה להקים ועדת חקירה נגד האפליה למגזר החרדי. אתה מסביר לי עכשיו למה החרדים יצביעו נגד? כן, הוא רוצה, אני לא יודע אם הם יצביעו נגד. אם הם יצביעו נגד זה כי הם יודעים שסמוטריץ' רוצה לעשות פוליטיקה על חשבון הנציגים החרדים. בוודאי, עכשיו... זה הכל, והמצביעים החרדים, אני אומר לסמוטריץ', זה לגיטימי. רגע, אני רק רוצה להבין. אם הוא יעשה הצעת חוק שתביך אותם נגד כניסה עם חזיר לבית כנסת, הם גם יצביעו נגד הדבר הזה, כי הם יודעים שהוא בא להביך, זה ילד שבא זבוף כזה שבא... טוב, אז רק להבין, סמוטריץ' עושה פוליטיקה, וכשחרדי מצביע נגד ועדת חקירה שתבדוק את הפליה של החרדים, מה זה, זה אידיאולוגיה? בוודאי, היא משרתת, כי יש לה תקציבים להשיג, יש לה מיליארד אינטרסים לתוך הקואליציה. אז זה פוליטיקה. זה קואליציה. אז זה פוליטיקה. זאת פוליטיקה. לא, זה אינטרסים. יש פוליטיקה, יש אידיאולוגיה ויש אינטרסים. אז רגע, זה שהחרדים מנסים להשיג תקציבים למגזר החרדי זה פוליטיקה, נכון? ולמשל תקציבים. סמוטריץ' עושה פוליטיקה של קולות, הוא רוצה להביא קולות מהמגזר. סמוטריץ' לא עושה פוליטיקה. החרדים רוצים תקציבים לשם שמיים, לא כדי להביא מצביעים למגזר. סמוטריץ' עושה גימיקים, החרדים עושים פוליטיקה. זה האמת. אני אגיד לכם משהו על ועדות חקירה. הגימיק הזה כל שבוע משמאל ומימין עכשיו ורוצים ועדות חקירה על כל דבר. זה לא משמאל ומימין, זה תמיד של סמוטריץ'. עוד שנייה ועדת חקירה אם יש... אגב, אם אני לא טועה, גפני יזם בכלל את הוועדת חקירה. אני חושב שוועדת חקירה זה כלי מאוד רציני, ובתור גימיק מיצינו, בואו תחזרו לאי אמון. מה לגבי צוללות? יותר נכון. לא צריך ועדת חקירה, פה צריך חקירה. צוללות אפשר לעבוד חקירה. אני רוצה להוסיף עוד מילה. במגזר החרדי, להבנתי, יש משבר אמון גדול, ככה לפחות זה נראה, בין הציבור עצמו לבין נבחריו, ובמרווח הזה שנוצר, סמוטריץ' מנסה להיכנס, ולא רע אם הוא קצת ייכנס, וככה קצת ינער את הכיסאות המאוד יציבים, היציבים מדי, של נבחרי הציבור החרדים. אולי יתאמצו קצת יותר... 31 שנים אני יונק פוליטיקה. ואני שומע כל הזמן, כל יום, על משבר אמון חריף בין המגזר ונבחריו, בתקשורת של, לא, של, לא המגזרי, גם במגזרי היום, כי יש אינטרנט, בתקשורת הלא מגזרית, אני שומע כל יום על משבר, וכל יום מגיע איזה סמוטריץ', כל שנה סמוטריץ' אחר שקונה את זה ומנסה לגרוף קולות מהמשבר הזה. יש משבר, הוא יחלוף. ניפגש בבחירות הבאות. מי צייץ? מיצי, מחר בבוקר עולה להצבעה. מי זה צייץ שם? אני לא רואה.
נוער מפלגת העבודה. מחר בבוקר עולה להצבעה תיקון, עולה להצבעה או עולה להצבעה? עולה. עולה להצבעה תיקון לחוק הפסיכולוגים שנועד לאסור על טיפולי המרה. טיפולי המרה הם טיפולים מסכני חיים שיוצרים תודעה מסוכנת, לפי ההטרוסקסואל זה טוב, והומוסקסואל זה רע, ויש לה אמירות. דוב, אתה רוצה להתחיל? לא. אני טיפש, אבל לא עד כדי כך, להתעסק במה שאני לא... אני חושבת, אני אתחיל, אשים נפשי בחפי ואחטוף אחרי זה את מבול האמת. שותה את כוס התרעלה. כן, אני חושבת שזה חוק שאסור לחקוק אותו. אני חושבת שאם לא מדובר על... קצת יותר לאט, אבל קצת יותר לאט. אני... דברי בחופשיות, בלי פחד. בלי... תשתחררי מהלחץ. אני חושבת שאדם שיכול לבחור את מינו, אז גם מותר לו ללכת לפסיכולוג כדי להישאר במינו הביולוגי. כן, יש כזה דבר, סליחה, יש דבר כזה מין ביולוגי. ואני חושבת שזה פשוט פגיעה בחופש הפרט ובזכויותיו להחליט מה הוא רוצה לעשות עם ה... זהות שלו. אז קודם כל, גילוי נאות קטן, אני גם מייעץ למרץ מדי פעם, אז אני מעורב בדברים האלה. לגופו של עניין, מועצת הפסיכולוגים, אבל זה הצעת חוק של ניצן הורוביץ, מועצת הפסיכולוגים תומכת בדבר הזה, מתוך הנחה מקצועית שהטיפולי המרה, כפי שהם מוגדרים כטיפולי המרה, הם דברים שאינם נתנים טיפול פסיכולוגי. אם אני הולך לפסיכולוג ואני רוצה לעשות איתו שיעורים שאני רוצה נטייה, שיעזור לי לחזק נטייה מינית, זה אסור לי על פי חוק? יהיה לך הגיוני הדבר הזה? זה בדיוק העניין, זה מוכיח כמה ההצעה הזאת היא הגיונית. כי אם אתה הולך לפסיכולוג ואתה אומר, יש לי לבטים לגבי הזהות המינית שלי... אני נמשך לגברים ונשים ואני רוצה לחזק את משיכתי לנשים, להיות סטרייט. אין שום בעיה עם זה, זה לא מה שהחוק הזה אומר. זה כן. לא, החוק הזה לא. החוק הזה מדבר על זה שאתה לוקח בן אדם ואתה מכניס אותו לטיפול שמטרתו להניע אותו ממקום אחד למקום שני. אבל זה המצב, אבל בא בן אדם. אז אולי לא הבנו את ההצעה, אתה אומר שזאת הצעה שבאה למנוע כפייה לבן אדם? זה לא מה שבא למנוע. בן אדם בא, קם בבוקר ומרצונו החופשי ניגש לפסיכולוג. עכשיו הוא מבקש איזשהו סוג של טיפול מהפסיכולוג. אסור לבן אדם לבקש את סוג הטיפול הזה? אסור לפסיכולוג לענות לטיפול? אם מדובר בטיפול פסיכולוגי... רגע, טיפול, לא. פה יש פה רבנים שעושים המרה. אבל החוק, דבר על החוק. מיני אנשים שמחליטים על עצמם. יריב, תדבר על החוק. שהם יעבירו אנשים לעוד לצד. טיפולי המרה. רגע, אז רגע, אז רגע. אבל חינוך, חינוך שאחר כך שורד. חינוך שאחר כך שורד את האנשים. רגע, רב לא יכול לדבר עם התלמיד שלו. רב לא יכול לדבר עם התלמיד שלו. אני לא מבין. לדבר הוא יכול, אבל אם הוא רוצה לקחת אותו טיפולי המרה, על פי החוק הזה לא. יריב, בוא נצטמצם לחוק. מה החוק אומר? כדורים פסיכיאטרים אסור? טיפולים פסיכולוגיים אסור? מה אסור? קודם כל, טיפולים פסיכיאטרים נותן פסיכיאטר מוסמך על פי קריטריונים. מה אסור? מה בחוק הזה לא? אסור לייצר סד שנקרא טיפול המרה. אסור לדבר על זה. שכל המטרה שלו הוא להזיז בן אדם מזהות אחת. אבל אני חושב שיש פה משהו. אתה יכול לראות שוב את הציוץ הזה רגע, שהוא חומר הנפץ בעיניי, האמיתי. וזה במשפט האחרון. שטיפולי המרה הם טיפולים מסכני חיים שיוצרים תודעה מסוכנת, נכון. לפיה הטרוסקסואל זה טוב והומוסקסואל נכון. זה רע ויש לאמירו. נכון. דוב, אתה לא רוצה בכל זאת להתייחס לזה? אני רוצה רק לומר אנשים מתאבדים, אנשים מומללים, חייהם מומללים, הם חיים בשקר, הם חיים בקונפליקט. מישהו בא אליהם בטענות. לא, והטיפולי המרה... מדובר פה על... מה זה קשור? מה זה קשור? לא מדובר פה על... מישהו בא נגד הומוסקסואלי? מישהו דיבר נגדם? כשאתה מייצר טיפולי המרה ואתה אומר זה דבר לגיטימי, אתה בעצם אומר כן, אני אומר שבן אדם יכול לעשות טיפול איזה שהוא רוצה וזה לגיטימי. בן אדם... מותר לו. והקהילה לא יכולה לבוא בדרישה לחרדים שהם יקבלו שהומוסקסואליות זה טוב כמו שסטרייטיות זה טוב. קודם כל, גם במגזר החרדי ובעוד כל מיני מקומות, אתה לא מאפשר הכל, נכון? פוליגמיה גם אתה לא מאפשר בכל מקום, נכון? אתה לא רוצה, לא שאני חלילה משווה, אני כבר רואה את כל הציוצים. נכון, רק בניגן. לא השווה, לא אבל לצייף, אתה כן, בבקשה, אבל ברגע שאתה אומר שטיפולי המרה לגיטימיים, אתה נותן לגיטימציה כן. למגזר מאוד מסוים, שהוא דתי חרדי, לדכא את ההומוסקסואליות. לי זה נראה קצת הצעת חוק פשיסטית. בתחושה שלי. אומר תחושה, לא... הצעת חוק, צריך להגיד את האמת, היא לא נגד הטיפול, היא נגד התודעה. בסדר. זו האמת. טוב, בסדר, אני חושב שזה סיכום יפה, אז בואו נצא לפרסומות. הלן, חבר'ה, תודה שחזרתם אלינו, אנחנו הפטריוטים מ-9 עד 10, לא לשכוח, בואו נמשיך. סוף סוף יש פה הזדמנות, יש פה את האנשים שלו, יש את הכסף שלו. אני נראה לי שאתה יודע יותר ממה שאתה הבאת פה. אומר לך דוגי, נראה לי אתה מחרטט אותי, זה מאוד נחמד שמו של חברות, אבל זה לא מספיק. אני צריך לדעת על הכסף שלי ואני צריך שתגיד לי שזה כסף של ליברמן,
אז אי אפשר אולי להתחיל לזוז פה. ונשחרר אותך עם כל העברות כספים שלך. טוב, יש איזו פרשה נורא מסובכת של שני עיתונאים, חיים לוינסון וגור מגידו מדמרקר הארץ, שיש הקלטות שלהם שיצאו, יש עכשיו תלונה במשטרה נגדם, על זה שהם ניסו לסחוט, וחלק מההקלטות שומעים פה את חיים לוינסון אומר לאיש עסקים, תן לנו את הראש של ליברמן ואז נרד ממך. זה פלילי הדבר הזה להגיד כזה דבר, אדוני עורך הדין? זה יכול להיות פלילי, זה כמובן יכולה להיות סחיטה, אבל יש פה גם, יכול להיות פה גם שיבוש ודברים אחרים. אני מציע שאנחנו נכיר יותר את הנתונים. אוקיי, נעשה יום עיון בעניין, אתה רוצה? כן, כי אני גם לא בטוח שהתלונה היא במשטרה או למועצת העיתונות. לא, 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 הייתה מועצת העיתונות של ליברמן. בהתחלה, עכשיו יש תלונה במשטרה ל8 מיליון שקלים נגד הארץ ושני העיתונאים. לא, זה לא תלונה במשטרה, במשטרה לא מתלונים על כסף, לא, אז לבית השפייה, שפייה, סליחה. זה נע בין פלילי לצד השני בכלל של תביעת השתקה, של עיתונאי. אני מציע שנאסוף אני קודם כל הכותרת, חברים, אני חשבתי שאם זה לא נתניהו, לא חוקרים, ושעיתון הארץ לא מחפש רק את הראש של נתניהו. לא, פה טובים את הארץ, התבלבלת. פה זה הפוך, הפוך, יצא לנו הפוך. הארץ רוצה את הראש של ליברמן. איך זה יכול להיות? הרי הארץ שמאלני והשמאלנים רק ביבי. אז קודם כל להפסיק עם השטויות האלו שמחפשים רק את ביבי. אין אליטה, אין ישראל הראשונה, אין שמאל, אין תקשורת מוטה, אין כלום. אבל עיתונות אמיתית, כמו שיש בארץ, מחפשת את כולם. גם את מי שיפיל עכשיו את נתניהו, זה ליברמן. על מה אתה רוצה להגיד? שהיא מחפשת את ליברמן? הנה, אתה רואה? היא מחפשת את כולם. כן. זה אחד, זה כל הכבוד. אני מחכה לתחקיר עם עליית בן ארי. דבר שני, כן, לעיתונאי מותר לבוא ולהגיד, תשמע, אנחנו עושים תחקיר עליך, אבל אם אתה, יש לך מידע שהוא יותר מעניין על אנשים שיותר חשובים. מותר לדעתך? אני חושב שכן, מותר. אם אתה אמיתי, זה התנהלות של... בסוף, האינטרס הציבורי שלי הוא קודם כל לדעת על הפוליטיקאים ועל מקבלי ההחלטות. זה נכון שאם אחרי זה עיתונאי יודע חומר על מישהו והוא מחליט לא לפרסם, יש לי עם זה בעיה. יריב, תסלח לי, זה בדיחה. עד גנץ נכנס לממשלה של נתניהו, היה שקט צרצרים בארץ בכל נושא גנץ. דקותיים אחרי שגנץ עוטט שהוא נכנס לממשלה של נתניהו, תחקירים מתחילים לרוץ על גנץ. התחקיר הזה על ליברמן... אז אתה רוצה להגיד שהארץ לא עושה פוליטיקה על התחקיר? לא, לא, מה שהוא רוצה להגיד שהארץ לא בפוזיציה. לא בפוזיציה. לא בפוזיציה, אמיר הייתי לקבל מינוי. האידיאולוגיה שלו זה שהייתי תודה. בסדר, בוא בוא בוא. א', יפה מאוד, ב', הוא בפוזיציה, האם אימא שלו פוזיציה. אבל הנה הוא חוקר את כולם, השאלה רק התחקיר הזה הוא הכי גדולים ואפורים בישראל, ולכן ההכנה שלו כנראה כללה כאלו שיחות בין... אגב, הוא לא היה חתום על הכתבה, חיים לוינסון כנראה היה מידלמן. הכנה של כזה תבשיל כוללת לחצים כאלו. זה לגיטימי בעיניך. אני לא יודע, אבל אני מניח שלא יוצא כזה תחקיר כמו שהם הוציאו, לא יוצא בלי כזאת הכנה. לדעתי זאת שאלה אלינו העיתונאים. יש לי שאלה אלינו. אם אנחנו כעיתונאים, אתה רוצה להביא... חומר טוב, בין אם כדי לקבל כותרות ושם כעיתונאי, בין אם להגיע לחקר האמת, אם נלך לאנשים אידיאליסטים. ינון, שאלה אליך. כן, בבקשה, שאלות בעברית. אפשר, כן, בבקשה, כן. יריב אופן, ערוץ 20. תגיד, חוקרים פרטיים, זה לגיטימי לדעתך בהכנה של תחקירים? תגיד לי, מניעת סיקור שלילי, זה מי בעיניך? מה זה מניעת? יכול להיות שיש פה עסקה של מניעת סיקור שלילי, אתה תביא לי משהו ואני לא אסקר אותך באופן שלילי. לא, לא לגיטימי, כי תפקיד אותי... לא לגיטימי, אבל זה מה שקרה פה הרגע. הוא אמר לו, או שאני מפרסם עליך, או שתתאם. אני פותר אותך מהעבירות. אמרתי שבסוף העניין האמיתי של הקורא הוא בסוף הפוליטיקאי. אתה כבר קראת מה העניין האמיתי של הקורא? התפקיד של התקשורת הוא לחשוף את האמת. הוא אומר, נניח, אני אקבור תחקיר עליך, אם אתה תיתן לי ראש של מישהו אחר, זה מה שהוא אמר. אני לא אוהב. אבל אני מעדיף את זה מאשר לא יודע. נראה מה בית המשפט יואב. אני מעדיף את זה, לא יודע מאשר לא יודע. לרוצחים של רינה שנרב. בואי תספר לנו את הסיפור. ערב טוב. אנחנו מדברים על החלטה די היסטורית של ממשלת הולנד שהכריזה, וזה פעם ראשונה שממשלה באירופה מודיעה, שכספי ציבור של ממשלת הולנד מימנו את המשכורות של שני העובדים של ארגון פלסטיני שנעצרו והורשו רצח רינה שנרב. טוב, הסיפור הוא בעצם שממשלות זרות פשוט נותנות כסף למחבלים, נעשה את השורה התחתונה, כי זה שני אנשים שהורשעו בחיבור הזה לרצח של רינה שנרב, השם ייקום דמה, ומתברר שההולנדים ימנו אותם במשך שנים. כמה פשטני, תאר לך, תיאורטית, שמישהו חלילה... אולי תתחיל מגילוי נאות שגם אתה מקבל את הסיפור. לא, רגע, תאר לך חלילה שמישהו ימערך את ערוץ 20,
מחר בבוקר יחליט לעשות מעשה נוראי. כן. אז מה, אני אוכל להוציא תחקיר שערוץ 20 מימן את הבן אדם הזה שעושה מעשה נוראי? הם מממנים ארגונים פלסטינים. אף אחד לא יכול לדעת האם בתוך הארגונים הפלסטינים יהיו גם אנשים שבשלב מסוים החליטו לבצע פיגוע. כמו שבר אילן, לא שמה טובה יותר תהיה שאם אחד מהעיתונאים של ערוץ 20 יעשה תחקיר, תוכל להגיד כן, ערוץ 20 מימן את התחקיר הזה. הממשלות הזרות בארצות הברית מממנות ארגוני טרור תכלס שעוסקות באירופה, לא נכון. שעוסקות בלהפריע לישראל, להציק לישראל, ופתאום אחד מהם עוסק בטרור, כמה מפתיע. בוא, איזה ארגוני טרור שהם מממנים, איזה ארגוני טרור. איזה ארגון טרור? שם של ארגון טרור אחד. החזית העממית, מה קרה לך? הם שייכים לחזית העממית. אתה נראה לך סביר שהולנד מממנת את החזית העממית? הם לא מממנים את החזית העממית, הם מממנים איזה ארגון של חקלאים. עכשיו אני אגיד לך... חקלאים, ברור. אבל זאת האמת. חקלאים אולי טיפה אלימים, החקלאים האלה. אני לא מזלזל בטרור. אגב, גם לא מדובר באדם זוטר, מדובר במנהל הכספים של הארגון. זאת אומרת, מדובר בדמות... אבל מאיפה הם היו יכולים לדעת שלא יהיה מחרסת? האם שכנית... נראה לך סביר... השב"כ לא ידע, אז הם ידעו? נראה לך סביר שישראל תממן באיזושהי מדינה גוף שממנו יצאו רוצחים? מה היית אומר על כזה דבר? היא יודעת אם יצאו רוצחים? מה היית אומר על כזה דבר? ישראל יודעת מראש להגיד אם יצאו רוצחים או לא? אדוני מתמם? לא מתמם, מסתכל על המציאות, אדוני. אדוני מנסה לשבש את דעתם של עצמי. יריב, יום אחד, כמה רוצח של רינה שנר, הוא קם ככה התמתח, ואמר, אוי, היום לא בא לי ללכת לאגודת החקלאים. נראה לי שנרצח ילדה בת 16, זה מה שהוא עשה. הוא הפעיל רשת של פעילים. אז רגע, ההולנדים יכולים לדעת והשב"כ לא יודעים. הבנתי, מאוד הגיוני. ההולנדים יודעים והשב"כ לא יודעים. ההולנדים צריכים לדעת במה הבן אדם הזה עושה. אבל הם לא יודעים, גם השב"כ לא יודע. הם מממנים ארגון שבו יש שזה עבד. אגב, זה מענקים, אומר לי חגי, שזה מענקים שניתנו אחרי הרצח. אני לא יודע מתי הם ניתנו, אבל אני אומר, וגם ההולנדים אמרו שהם לא רוצים לתת. אז אני אומר לך. אבל אני אומר דבר מאוד פשוט, אין שום ארגון שמממן ארגון טרור בשטחים. יש אנשים שנמצאים בארגונים, ויש רגע שבו הם מחליטים להיות מפגעים. יש טרור? זה לא חדש. טרור יש? יש, כן. אוקיי, תודה. אני רוצה להגיד מילה אחת על NGO, ארגון... תודה, יש ברור. היה ב-48 גם איזה אירוע של העצב. ארגון שעובד בצעדי נמלה. ולאט לאט מתחיל להגיע להישגים. זאת הייתה שאילתה ששאלו בעצם בפרלמנט ההולנדי, והקריסו שם את התזה. אוקיי, טוב, רבותיי, בואו נמשיך הלאה, בבקשה, בואו נמשיך. ידיים עפו לנו לתוך האוטו, יריקות, קללות הזויות, קללות נאצה הזויות. לא ידענו מה לעשות, כי גם לא ידענו לאן לברוח, הם הקיפו אותנו ממש עם אופנועים ואנשים מכל כיוון, ושסגרנו את החלונות כדי... לא למות, אז הם התחילו לשבור לנו את האוטו, דפקו לנו על החלון ממש חזק, כמעט שברו אותם, שברו לנו את המראות, ואז שהצלחנו כאילו סוף סוף לצאת משם, בנס, באמת זה היה נס, שלא קרה לנו כלום וזה היה רק נזק רכושני. טוב, זה קרה לפני יומיים ביפו, היו שם הפגנות עם הסיפור של הקברים, בין היתר שרים שם חייבר, חייבר, יא יהוד, ג'ייש, ג'ייש מוחמד, יא סעוד. תשאיר, למה אתה מדקלם? לא, אני לא... אתה אומר את זה בלי רגש. אני לא רוצה זה, לפגוע ברגשות הציבור, שזה פחות או יותר בו אנחנו עוד נשחט אתכם יהודים. כן? אתה שם לב, אתה איתי, כן? שם בפינה. אתה שם איתי, כן, באבו חסן. עכשיו, זה מה ששרים, ועשו כמעט לינץ' ברכב של יהודים שעוברים, אני מניח שזה היה ברחוב יפת, כי איפה כבר יכולים לנסוע ברחוב המרכזי שם, וזה קורה בתל אביב, ביפו, במדינת ישראל. אני אתחיל ואני אשאל, אם זה אכן קרה, מה זה עם אחר? שמעת את זה? אני אומר, קודם כל, כל מה שארגון חוננו כתוב עליו, זה בעיניי, חתום עליו, זה בעיניי יש כוכבית. אני מבקש לראות את הנזק לרכב, אני מבקש לראות איזה סרטון. דווקא כשפוגעים באיזה פלסטינים ביהודה ושומרון, תמיד אתה נורא נחרץ. כי יש, יש תמונות. לא, זה לא ככה, זה כאן ככה. יש תמונות, יש פצועים, פתאום אתה רוצה לראות, פתאום תביאו לי את הרכב. לא, חבר'ה, ואי אפשר להגיד, קודם כל אי אפשר לעשות לינץ' באוטו, גם לא ניסיון לינץ' באוטו, זה עושים בני אדם, ואין פה שום ראיה שמעידה... אבל תגיד לי, אתה רוצה להתייחס לעניין עצמו? אם הוא היה קיים, אני כמובן שנגד, אבל זה לא... אבל אתה מבין מה קורה, שקוראים שם קריאות לשחיטה של יהודים, אתה מבין? נראה לך סביר? יש מעט מאוד אנשים שקוראים את זה. מעט מאוד. ואתה יודע מה הכי מצחיק? ששוטרים מאבטחים אותם בזמן שהם קוראים את הקריאות האלה. יש חרדים שקוראים נאצי, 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 שבאים שוטרים. האם מאותו רגע אני הולך לגנות את כל הציבור החרדי ולהגיד לך לא להיכנס לשם? לא, קח את זה בפרופורציה, להירגע, כוס מים. אני חושב
יש איזשהו, אני מסכים עם הכוכבית שלו שיש תחושה, התחושה היא בעיקר מפחד. כשאתה נכנס למאה שערים, יש הרבה מאוד חילונים או חילוניות שיגידו לך, היינו במאה שערים פעם, הותקפנו, הרגשנו בסכנת חיים. איך תסביר להם? אתה נפלת על המלכודת שלו. הוא עשה השוואה לחרדים לא, עכשיו, לא, אני לא. עם האלימות הזאת של כמעט לינץ', ואתה נפלת על החרדים. אתה יכול לראות סרטונים של שתי בנות שיספרו לך שהם היו במאה שערים ופחדו על חייהם. איך תסביר להם שאי אפשר להשוות בין מה שקרה לפעמים ברחובות באזורים ערביים למה שלא יקרה, לא קרה מעולם בשכונה חרדית. ולכן אני חושב שצריך לעשות את ההבדלה הזאת, אתה עשית את ההשוואה הזאת, אני נפלתי לשם, כן צריך לשים לב שיש לפעמים תחושת פחד אישית שלא באמת קשורה למציאות. טוב, מה שאנחנו רואים פה זה פלסטיניזציה של ישראל, זה, הכוכבית שצריך לשים זה על הרעיון של הריבונות. אפרופו מה שקרה בבית ג'אן. צריך להתחיל, אגב, גם ביפו זה לא פעם ראשונה, זאת אומרת, היה לי סבא וסבתא, נפטרו כבר, שגרו ביפו, הסיפורים האלה הם לא מהשנה, והם לא מלפני יומיים. יפו עוברת את הדבר הזה אחת לכמה זמן, ויש שעות ביפו שאתה לא יוצא החוצה אם אתה יהודי, וזה החל מקו מסוים של העיר. אז לא כל כך נעים להסתובב שם, והרעיונות האלה של ריבונות בכל מיני מקומות, הייתי מתחיל, יפו תחילה. נכון, אני מסכימה. צריך לראות מה כתוב בספרי הלימוד, מה דורשים האימאמים במסגדים, למה הם נחשפים, מה מנהיגי הציבור הנבחרים שלהם אומרים. משילות עכשיו. צה"ל והחברה בישראל ניצבים בימי אלו בפני בג"ץ לוחמות החי"ר. אלא שממחקרים שנעשו בצבא ארצות הברית נראה ששילוב הנשים בקרבי נועד לכישלון ידוע מראש. מחקר מבוקר שנערך בחיל הנחתים במשך 9 חודשים בין השנים 2014 ל-2015 הראה כי היחידות בהם שובצו גברים בלבד תפקדו ב-69% טוב יותר מיחידות מעורבות. במסגרת יחידות החי"ר אחוז הנשירה של הנשים עומד על 49 לעומת 18% בלבד בקרב הגברים. גם בחיל השריון יש פער ניכר בין אחוז נשירת הנשים שעומד על 72 לעומת 17% בלבד בקרב הגברים. המחקר האמריקני מצטט גם דוחות רשמיים של משרד ההגנה המצביעים על החרפת היקף התקיפות וההטרדות המיניות בצבא ב-146%. זאת מאז תחילת מגמת שילוב הלוחמות ביחידות הקרביות בשנת 2007. טוב, זה נתונים די מדהימים. רבותיי, אני מבקש שתתחילו להתייחס לעניין. אני אהבתי את מה שג'וש ובריינר כתב על העניין, לא יודע אם ראית. לא ראיתי. הוא אמר, קודם כל אני מצדד ברמטכ"ל. בלי להכיר בכלל את הנושא. למה? כי כשאני רואה את כל הכתבים... מצדד ברמטכ"ל במה? מצדד ברמטכ"ל בזה שהוא לא ממנה אותה. לא, אנחנו עכשיו על השילוב נשים בזה. סליחה, רציתי לדבר על קירשנר, סליחה. אוקיי, לא. אז שמישהו אחר ידבר. שילוב לא חמור. אני חושב שממה שאני זוכר שאני עשיתי בצבא, אין שום בעיה שנשים וגברים יעשו את זה. לא עשית צבא? לא. ואני הייתי ממקף של טירונים, והיו שלב בית חרדים, והיו מקיות שפיקדו על פלוגות, כיתות של חרדים, וזה עבד בסדר גמור. יש פה שתי שאלות. יש שאלה אחת מבצעית, ויש שאלה שהיא פיזית, גופנית, וכאן אני חייב להגיד שאני לא משתכנע. אני חושב שיכול להיות שבגדול... לא משתכנע, גם לא מהאמריקאים? ממה אתה לא משתכנע? שיכול להיות שהמיון, הוא צריך לעשות אותו בצורה יותר נקודתית. ממה אתה לא משתכנע? מזה שזה מוריד. מהנתונים ששמענו? זה שזה מוריד מהיכולות הצבאיות. זאת אומרת, הנתונים האלה אתה לא מקבל אותם. לא, השאלה גם איך מיינת את המועמדים ואת המועמדות. אני אומר לך שיש דברים, שיש נשים הרבה יותר חזקות מני פיזיות, פיזי, שיכולות להסתר על הר או לא. רגע, לא, אבל גם שאלה איך אתה ממיין. ומה שעוד יותר מטריד אותי זה הסייפה של זה, של ההטרדות המיניות. כלומר, זה שהאישה נמצאת, אז הגברים אשמים שהיא אשמה בזה שמטרידים אותה. מי אשים אותה? מי אשים? למה אתה אומר אשימו? כי אנחנו רוצים להוציא אותה מהיחידות הקרביות, שלא יהיו הטרדות מיניות. נתנו לך נתונים. אתה כבר רוצים להוציא, כבר מאשימים את הנשים. אף אחד לא... דיברו על זה, על כמות של הטרדות מיניות. דיברו על כמות נשירה מיחידות לוחמות. קודם כל, יכול להיות שיש יותר תלונות, כי הנשים שבאות לתפקידי לחימה, הן גם יותר מתלוננות, יכול להיות. אבל יריב, זו לא סוגיה, הסוגיה היא הפציעות, הסוגיה היא היכולות. ושם, זאת אומרת, המחקרים האמריקאים, שאני מניח שאותם אתה כבר לא מכחיש, רק את המחקרים בישראל אתה מכחיש. לא, זה היה מחקר אמריקאי. כן, אני אומר, המחקרים האמריקאים מראים... מה זאת אומרת, איך? רואים מה היכולות שצריכה טנקיסטית... ראית את אחוז הנשירה? מה היכולות שצריכה טנקיסטית להראות? ואתה רואה... לא יודע, בעיניי זה כל כך פשוט שזה מצחיק אותי, שכאילו מתווכחים על הדבר הזה, הדברים נורא כאילו טריוויאליים.
כן, מה לעשות? יש הבדל בין גברים לנשים. איזה קטע? וואו. בתפקידים שהם לא פיזיים אתה בעד שילוב נשים? מוחלט? תפקידים שהם לא פיזיים. אני אגיד לך מה אני חושב. אני חושב שאין לי בעיה שנשים יהיו לוחמות. אם נשים רוצות להיות לוחמות, והצבא הכי, שיהיו לוחמות. בעיניי, אבל צריכות להיות ביחידות נפרדות. לא ביחידות מעורבות. זו דעתי. אני רוצה להגיד מילה. קודם כל, כל הכבוד שבארצות הברית עוד מותר לפרסם מחקרים כאלה. זה לא מובן מאליו באקלים ההשתקה. שיש, אם אתה לא מתיישר לפוליטיקה. עכשיו אני אומר עוד חצי משפט. אני חושבת שצריך להעביר את השיח משיח זכויות, זכותי להיות, זכותי לשרת, ללראות באמת מה המטרה לצורך העניין של צה"ל, ומה עוזר לקיים אותו. אוקיי, טוב רבותיי, בשלב זה נצא לעוד הפסקת פרסומות ונחזור ברשותכם. לא נתתם לאישה לדבר. פטריוטים מ-9 עד 10 ותכף 10, אז בואו נמשיך. Close and close cooperation with our partners to meet the moral demands of the humanitarian crisis in Syria, Yemen and Gaza. I'll continue to champion the rights of Palestinians and Israelis to have a state of their own, as I have for decades, each of them a state of their own. But we're not going to be able to do any of this if we don't win in November. עכשיו, הדיבור פה היה שהוא קצת משווה אותנו לכל מיני מקומות אחרים, את הפלסטינים, למקומות עזועים בעולם. ביידן מוביל בסקרים. מי חושב שהוא ינצח? אתה יודע, בשביל הספורט אני יכול להגיד שאני חושב שהוא ינצח, אבל זה באמת בשביל הספורט. תלוי בהתפתחות. קודם כל, ההתבטאות הזאת, הוא לא משווה אותנו. הוא אומר שדווקא את החמאס, לתימן ולסוריה, לאסד, הוא מדבר על הבעיות שיש בתוך העולם הערבי, ואז הוא מדבר ישראלים ופלסטינים צריכים לחיות בשלום. תשמעו, אם ביידן זה קצת כמו פרס, אם ביידן מפסיד, זה באמת הפסד שכולו שלו. הוא מקבל את הנשיאות כמעט על מגש של כסף, טראמפ עם כישלונות מהדהדים, גם בקורונה וגם בדברים אחרים, וזה מתסכל קצת שהדמוקרטים, זה מה שהם הצליחו להעמיד מול טראמפ. קצת דומה לסיפור שלנו, לא? מה, עם גנץ? זה סתם. כן? הדהד לי ככה. אז אני יותר התחברתי לפרס מול ביבי. לא, אבל תשמע, נכון שאתה צודק שטראמפ הוא מאוד קונטרוורסלי, כן? שנוי במחלוקת. צלחה יפה, כן. אבל גם הדמוקרטים הם בלללנד, כלומר, מה שקורה אצלם במפלגה. בוא נדמיין שהיום היה מועמד, נניח שקוראים לו ברק אובמה, מועמד חדש, הוא היה אוכל את טראמפ לימל. יכול להיות, אבל ביידן הוא נראה לא מחובר. יש לו עננות מעליו, מפלגה ומאחוריו. נראה בעיקר כבוי, מאוד מבוגר, מאוד ממסדי. לא מכופת. ולכן לא מלהיב. קצת שני, המומנטום מאוד לצידו עם נתניהו. הנתניהו הגדול יצא עכשיו לבחירות בשנה הקרובה, הוא הרי יפסיד, בגלל הכלכלה ובגלל הקורונה. זה הסיפור גם של טראמפ. הוא יוצא לבחירות עכשיו, הוא לא יכול לבחור בזה, יוצאים לבחירות בשנה הקרובה, והוא כנראה, כמו נתניהו, כמו הכי גדולים בתקופה כזאת, יפסיד. אתה חושב? מי? טראמפ? די הגיוני. כן? אוקיי, אני לא חושב. אני חושב שטראמפ ינצח. על הלוחות שלהם. אני חושב שטראמפ ינצח, אבל מי יודע? בואו נמשיך. אדוני, אדוני, אל רחום וחנון, ערך אפיים ורב חסד ואמת, נוצר חסד לאלפים, נושא עוון ופשע וחטא ונקה. אוקיי, ערב ראש חודש אב, ש"ס הזמינו את הציונות הדתית לתפילה משותפת בכותל, יפה. מאחד, מרגש, מישהו רוצה... מי היה שם? לא הבנתי. כמה אנשים הגיעו? יותר מהפנה? לא, עשרה. חיות קורונה. עשרה. אז היה תפילה טובה בכותל. אבל נתניהו אמר שבטכניון מתפללים, אז גם בכותל, אתה יודע, מגישים עזרה, נותנים יד. יפה, יפה. יישר כוח ליוזמים, באמת האחדות הזאת חשובה. אפשר היה להפגין ולהביא קצת יותר מתפללים? אפשר היה... לא, לא, זה תפילה, תפילה צריך רק עשרה. אם זה היה מסעדה, היו נותנים יותר מקום, אבל פה זה רק תפילה, אז אתה יודע. אם זו מסעדה לא קשרה, אז בכלל פותחים שולחן. מה עשיתם מהברסרי? סגרו את הברסרי, מה? בלב של תל אביב. כן, אתה מבין? שוב, פגיעה בקודשי ישראל. מה אוכלים שם, השם ישמור. לא לבלם אותי. אוקיי, יריבוש. כן, השבוע זוכו האחרוני הנאשמים בהרג של אותו הזהם, עובד זר שנהרג בלינץ', זה לינץ' אמיתי, בתחנה המרכזית בבאר שבע.
וכמו שאנחנו רואים, במהלך חייהם של אותם אנשים, החיים שלהם שווים מעט מאוד, גם אחרי מותם חייהם שווים מעט, אם זה היה ישראלי-יהודי, זה לא היה נגמר בעסקאות טיעון כל כך מקלות ובזיכוי מעדד. מחר באמת א' אב, לי זה אומר 14 שנים למותו של רועי קליין, שהוא ידוע כגיבור ישראל, אבל בשבילי הוא מישהו מהשבט שלי בבני עקיבא, בחור מצחיק, חוש הומור, בן אדם שככה ידע לספר בדיחה, כולם מתגלגלים מצחוק, ורק כשכולם מסיימים לצחוק, אז גם הוא צוחק. איש משכמו ומעלה, ראינו אותו, עקבנו אחריו וגדל להיות בן אדם עם מידות תרומיות, שבאמת הלך עם אידיאולוגיה ברורה למען עם ישראל. משבר הקורונה חשף את המגזר החרדי לסכסוכים פנימיים בין הציבורים, בין הליטאים לחסידים, בין החסידים הליטאים והספרדים, בנושא ההתנהלות עם הקורונה. ואני חושב, מציע ומאוד ממליץ לציבור להתאחד שוב סביב הידיעה שתורה וללמוד תורה גם בבתי הכנסת הוא ערך עליון וחשוב. גם אם אתה לא נוהג כך, כערב שלך לא סבור כך, תכבד את אלו שכן חושבים ככה. זהו, אלו 30 שניות שלי. וזאת הייתה השעה שלנו, תודה שהייתם איתנו, תודה לגיל ברינגר, לאופרה לקס, לדוב אייכלר וליריב אופנהיימר, ותודה לכולם, בועז גולן אחרינו, בועז, מה העניינים?